בדרך כלל גם הנפילות אירופה נערכות באולמות ספורט, לא בונים באופן מיוחד מתקן עבור התחרות. רק באולימפיאדה ראיתי מתקן שבנו במיוחד, ואני חושב שפה אפילו זה הרבה יותר, נראה לזה היי לבל מאולימפיאדה. The success of these championships, which is depending on the production on one side, but you cannot plan for a gold medal of Mukisagi.